יום ראשון לפנות בוקר, 7 באוקטובר 2012, בין שבת לשמחת תורה, הרבה. תחנת מעבר אמורה להיות מסודרת. הנה השער. 5 מטרים מהשער זבל עולה בלהבות, אשפה לא ממוינת, פלסטיקים. אני יכול לתאר, אבל אני לא יכול להעביר את הסירחון, את הגועל, את הרעלים שרצים כאן לאוויר. העשן שעולה עולה לעשרות מטרים, נראה ממאות מטרים מרחוק. חג שמח, בקעת החילזון.